בסדר. אנחנו בשיעור השלישי. אנחנו בשיעור השלישי. מאוד נדיר שאנחנו מתחילים שיעור ביחד עם המצגת, ואנחנו נתעסק במשהו שאני ממש חושב שהוא אחד הדברים הכי מעניינים שיש, אבל אתם יודעים, אני לא יודע כמה אתם מתרגשים לראות את הכותרת הזאת. מדידת עמדות. צריך למדוד עמדות, תשמעו, אין מה לעשות אם אנחנו רוצים לדעת איך אנשים מרגישים כלפי אובייקטים מסוימים, וכולנו רוצים לדעת איך אנשים מרגישים לפחות לקבל אובייקט אחד. איזה אובייקט? אנחנו כולנו רוצים לדעת לפחות מה שחשוב עליו, אז אנחנו צריכים לדעת איך לעשות את זה, כי בטח קורה לכם לפעמים, אני מקווה שככל שאתם מתבגרים זה קורה לכם פחות, אבל בטח תזכרו שכשהייתם צעירים זה קרה לכם יותר, תהיתם מה אנשים חושבים לכם, איך הם מרגישים כלפיכם, בטח לגבי אנשים שהייתם רוצים שיחבבו אתכם, זה עדיין קיים, נכון? אתם יכולים לחשוב על כל מיני אנשים כאלה בגילכם בכלל, זה יכול להיות נפוץ, ואתם יכולים להתחיל לחשוב איך הייתם יודעים אם מחבבים אתכם או לא. אז מישהו רוצה לתת לי דוגמאות, נגיד קודם כל דוגמאות לאדם אחר שסביר בדרך כלל שאנחנו רוצים לדעת מה הוא חושב עלינו. אמא. טוב, בסדר, מי חושב שאמא שלו אוהבת? טוב, אני לא יכול לשאול כזה דבר, אבל פה אני חושב שאין הרבה שונות, זה לא כל כך קשה, אני יכול אפילו להסיק, אפילו בלי לשאול את אמא שלי. כן. עוד דוגמאות בן בת זוג, בסדר. אז אפילו עוד לפני שהם בני בנות זוג, כן? רוצים לדעת, מה? דייט, אוקיי. אז בואו נדבר על שיטות מדידה של העמדה של הדייט שלכם כלפיכם. נכון? אתכם. אתם רוצים לדעת מה הם חושבים עליכם. איך אתם עושים את זה? תנו לי שיטות מדידה. מה? שואלים, יפה. שואלים, מה היה אפשר לשאול? מה את חושבת עליי, נגיד, כן? יש בעיה עם זה, או שאתם חושבים שזה מדד? אני אגיד לכם, אנחנו עוד נגיע לזה, אני כבר אגיד לכם, דעתי זה המדד הכי טוב, פחות או יותר, אני לא הייתי מנסח קצת אחרת, הייתי מנסח מ-1 עד 9, האם את לא מחבבתי או מחבבתי מאוד, אבל זה ממש בכיוון. לא, כן, אנחנו נגיד בניסויים שלנו, אנחנו לא שואלים מה אתם חושבים על הדברים שאתם חושבים, אנחנו שואלים דברים מאוד דומים. אוקיי, מי חושב שיש בעיות עם המדד הזה? מה הבעיה? רציית הנסיין. אבל הצבעתי לשם, כן, אבל רציית הנסיין, זו תשובה יפה, כן? ומה הכוונה? מישהו רוצה לענות על התשובה שלו? לפרט את התשובה? שזה לא אמין, פשוט. זה לא אמין. היא תאמר כאילו מה שאתה רוצה לשמוע, לא, מה, היא תגיד, האם היא תגיד לך, הרגע החלטתי, כאילו, אני מאוהבת בך נואשות? כן, היה ממש נחמד, היה כיף, למרות שאולי לא באמת היה כיף. הבנתי, אוקיי, למרות אבל יש, אני חושב שתהיה קורלציה, כן? היא תגיד היה ממש נחמד, לעומת, כן, זה ממש דייט מיוחד ואני מרגישה מלא רגשות חיוביים כלפיך, אז אני חושב שיש יותר סיכוי, אם היא באמת מרגישה כרגשות, אז באמת יש יותר סיכוי שזה מה שהיא תגיד, מאשר היה נחמד. כן, היה נחמד, אני מניח שזה לא כן, בדיוק, אפילו פחות, אני חושש. אבל, אז יש משהו, אפילו כשהם מנסים לא להגיד את האמת, עדיין יש לו קורלציות, זה יכול לעזור, אנחנו מתעניינים בשונות הרבה פעמים. יש עוד בעיות? אם אתה צריך לשאול כנראה שביתו עליה כל כך נצלח. למה? כי יש הרבה סימנים אחרים. את מרמזת שיש מדדים אחרים. מה? עד כמה השיחה זורמת, כמה צוחקים, כמה משתפים, כמה חיוכים היו, כמה קרוב ושונה. יפה. אז יש כל מיני מדדים עקיפים שמשקפים לדעתנו את העמדה. זה מצוין. היינו יכולים עכשיו לבלות סמסטר שלם או חיי מחקר שלמים ולנסות לבחון האם באמת היינו יכולים להתחיל להמציא מדדים. ונגיד כרגע נראה לי שהצעת משהו כמו 7 מדדים אולי שונים ובטח יש להם איכות שונה. אבל אתם יכולים לחשוב שחוקרים בפסיכולוגיה חברתית באמת היו יכולים לקחת עכשיו את מה שנאמר כאן ולנסות לראות איזה מהם מנבא את החיבה. איזה מהם מודד היטב את החיבה, איזה מהם מנבא דברים אחרים, ולכן אני אקרא לזה מדד של חיבה. אז, מה? יש גם הרבה אינטראקציות, סליחות לבדוק,
כן. מחברים מושג. נכון, נכון, יפה. אז יש, האמת היא שהמשתנה כבר נהפך לקצת פחות רציף, סוג של חיבה, ואנחנו לא רוצים להסתבך עם זה כרגע, אבל אחד הדברים שאנחנו צריכים בשביל למדוד את העמדה של נגיד מישהו כלפינו בדייט, אנחנו צריכים להניח שאנחנו יכולים לתת מספר. מן הסתם רובנו לא נותנים כל כך מספר עד כמה אנחנו מחבבים אפילו את בני זוגנו, האם אתם זוכרים מיד אם זה 7 או 9 או תגידו את הסולם, כן, לצורך העניין, אבל אנחנו לא חושבים על זה בצורה מספרית כל כך, אבל חוקרים אין להם ברירה, הם חייבים לחשוב על זה בצורה מספרית, ורמזת מקודם שזה חשוב בשביל שנוכל לדעת מה השונות. נוכל לשאול אתכם כמה אתם מחבבים את אמא שלכם, ותהיה אולי איזושהי שונות ביניכם. ויכול להיות שהשונות הזאת היא מה שתהיה לי חשובה. לא רק, כי נגיד שלרובכם יהיה בין, נגיד בסולם של 1 עד 9, נגיד יהיה לכם מ7 עד 9, למרות שהלכתי ללמוד פסיכולוגיה, אבל נגיד שיהיה לכם מ7 עד 9, אז אולי עדיין יש איזשהו הבדל מעניין בין אלה שאמרו 9 ואלה שאמרו 7. אבל אני צריך בשביל זה להאמין שעמדות זה משהו שאפשר למדוד במספר, ואני אישית מאמין, אבל אם אתם לא מאמינים אז באמת שלא נוכל למדוד עמדות. מה זה מדידה טובה? אז במדידה טובה אנחנו נצטרך, היא צריכה להיות מהימנה, כלומר שהיא תהיה יחסית עקבית. אז אם נגיד, אם הייתם משכפלים, נגיד שיש הרבה עולמות מקבילים, אנחנו לא יודעים את זה, אבל נגיד שיש הרבה מאוד עולמות מקבילים ואתם עכשיו בדייט הזה ב100 עולמות מקבילים, ואתם שואלים מה את חושבת עליי, אז אם המדידה הזאת היא מהימנה, אז ב100 העולמות המקבילים פחות או יותר תהיה אותה תשובה. אתם תסיקו פחות או יותר, תיתנו אחרי זה ערך מספרי למה שהיא אמרה, אתם פחות או יותר תיתנו את אותו ערך מספרי, זה יחסית מהימנות, אם כי, אם תחשבו על זה מהימנות באמת, זה אומר שאם עכשיו כל אחד מכם הולך לדייט, תסלחו על זה שאני יכול להגיד, אם כל אחד מכם הולך לדייט, ויש לכולכם עולמות מקבילים, אז אם מישהו פה אמר שכתב 9, היא מחבבת אותי, וזה יותר ממישהו אחר שכתב 6, אז גם בעולם אחר, הוא יסיק שהדייט שלו מחבבת אותו יותר מאשר הדייט שלה. מבינים מה שאני אומר? נגיד שעכשיו אני אדרג אתכם בעד כמה הדייט שלכם חיבב אתכם, אז הדירוג צריך להישאר קבוע באותם 100 עולמות מקבילים. מה שאמרתי זה בסך הכל הדבר המשעמם הזה של מי שלמד כבר ניסויית זוכר, שמהימנות נמדדת על ידי קורלציה ולא על ידי זה שיש לי אותו מספר שוב ושוב, אלא שההבדלים בין אנשים נשמרים. בסדר? והכי קל לחשוב על זה בסדר. עכשיו אני אסדר אתכם, מהאיש שהדייט שלו הכי אהבה אותו, למי שהדייט שלו הכי לא חיבב אותו, אז יהיה לנו את אותו סדר בהרבה מאוד מדידות שונות. אין באמת עולמות מקבילים בעולם, אבל יש הרבה מאוד מדידות שונות. אולי יש עולמות מקבילים, אנחנו לא מסוגלים למדוד בעולמות מקבילים, אין חוקרים שמסוגלים למדוד בעולמות מקבילים, אז מה שעושים באמת זה לקחת אולי למדוד שוב ושוב את אותם אנשים ולראות שהסדר עקבי, ואז המדידה מהימנה, יופי. מה זה תוקף? זה אומר שהיא מודדת מה שאני רוצה, והיה פה מי שאמר, היה מי שחלק על כך שמה את חושבת עליי, יש לו תוקף מאוד טוב, כי אמרו שבעצם זה לא מודד את מה שאנחנו רוצים למדוד, זה לא העמדה שאנחנו רוצים לדעת מהי, וזה היה בעצם ביקורת על התוקף של המדידה. אז אוקיי, זה היה תזכורת למי שזוכר, או טיזר למי שילמד את זה בהמשך הסמסטר בניסויית. זה מה שחשוב לנו במדידה, המהימנות והתוקף. אוקיי. בואו נדבר קצת על סוגים של מדדי עמדות. אז יש מדדים ישירים, שהם מאוד דומים למה את חושבת. מדדים ישירים, אני שואל באופן ישיר את הנבדק מה עמדתו. הוא יודע שאני מודד את עמדתו. זה מה שחשוב, הוא יודע שאני מודד את עמדתו, ומה שהוא יגיד לי זה התשובה שאני אשתמש בה. יש מדדים עקיפים, מדדים עקיפים, אני מקווה שהוא לא יודע. אגב, אני חייב להגיד, שכחתי לעדכן את המצגת, בוגוס פייפליין, שאומנם עוד לא חשוב כרגע, אבל הוא אמור להיות כאן. אז בעיקרון התקנתי את זה, אני לא זוכר, לדעתי גם לא עדיין באתר, אבל בוגוס פייפליין שאנחנו עוד נכיר בהמשך, הוא מודד ישיר בעצם. עכשיו שאני חושב על זה, יש הרבה דברים שאני רוצה להציג לכם, במצגת הקודמת. מה נעשה? אני יודע. נעשה אחר כך משהו בנידון. בינתיים נמשיך ככה. אז יש מדדים ישירים ויש מדדים עקיפים. מדדים עקיפים זה שאני לא שואל אתכם מה
מה העמדה שלכם, אבל אני מסיק איכשהו, שזה קשור למה שאמרה כאן מקודם הסטודנטית. ויש סוגים של מדדים עקיפים, שבהם אני לא אומר לכם שאני מודד את העמדות שלכם, והדרך העקיפה שבה אני מודד זה כל מיני מטלות קוגניטיביות. אתם אמורים למיין, נגיד, כל מיני פריטים על המחשב, רובכם עשו את זה כבר, נגיד, ובסך הכל אם אתם זוכרים, היה איזשהם, במטלה הראשונה, הייתם צריכים בסך הכל למיין מילים על המחשב, ואיכשהו החוקרים חושבים שהם הסיקו משהו על העמדות שלכם, באופן עקיף. אנחנו ניגע בזה בטח בשיעור הזה. כן. לא הבנתי את מה מטלות הקוגניטיביות במקרה הזה זה סוג של מדדים עקיפים, אם כי מקווים שהם מדדים עקיפים. צריך להוכיח שהם באמת עקיפים. כלומר, אולי חלקכם הבינו מה נמדד, ואז זה לא היה עקיף. אולי. אם כי צריך, לא רק שתבינו מה נמדד, צריך שתבינו גם איך זה נמדד. ואנחנו נדבר על זה שוב. אם אני אשכח כשנגיע ל-IT, אז תזכירו לי. בטוחה שזה מתאים לזמן עכשיו? כן, אני חושבת שההבדל שמטלות קוגניטיביות, גם אם אתה מבין, אתה יכול לדייק את התשובה שלך. זה הערה מצוינת, כן. בהחלט יכול להיות, בדיוק, האמת שזה ממש הערה מצוינת, בהחלט יכול להיות שהמטלות הקוגניטיביות לפעמים, גם אם אתם יודעים מה מודדים, עדיין הרבה מאוד פעמים יטענו שאי אפשר לזייף, יש הרבה מאוד מחקרים על האם אפשר לזייף, ואנחנו ניגע בהם. אוקיי, בואו נתחיל עם מדדים ישירים. אז Semantic Differential זה כזה דבר, זה סולם, ואתם צריכים להגיד לי מה זה ל-rate, rate זה לא, אני שונא שמתרגמים rate לדרג, כי לדרג זה לתת דירוג, כן? אבל להעריך, זה בעצם תעריכו אנשים זקנים על הממדים האלה, מושכים, לא מושכים, בעלי יכולת, לא בעלי יכולת, מיניים, נכון, זה לא סקסים, מיניים ולא מיניים, נגיד. מעניין שפה בחרתי לעשות -3 תמיד מימין, זה המורשת העברית שלי, אני משער. למרות שדווקא בעברית, נכון, גם מספרים הולכים לשמאל ימין, אז לא יודע איזה מין מורשת זה יכול להיות. בכל מקרה, זה לא חשוב. אתם מבינים, זה איזשהו מספרים שנותנים לזה. וזה סולם מאוד מאוד נפוץ, סולם מצוין. אנשים עדיין משתמשים בו הרבה מאוד. אתם צריכים להבין שלפעמים אין את הבעיות שהעליתם לגבי מדדים ישירים. אנשים רוצים לספר לכם את העמדות שלהם. ואז לפחות הבעיה שאנשים יסתירו, אין בעיה כזאת, אולי יש בעיות אחרות. אתם יכולים לחשוב על, אולי עדיין המדדים האלה יש להם איזושהי חולשות, ועוד מעט נדבר עליהן. אבל הם הרבה מאוד פעמים משתמשים במדדים ישירים. זה גוטמן סקייל, זה סולם גוטמן, ומה שקורה שם זה שיש מספר אמירות, ואתם צריכים להגיד כן או לא. ונגיד יש פה איזושהי דוגמה, נגיד שאתם רוצים לבדוק מה דעתם של הנבדקים שלכם כלפי קבוצה חברתית מסוימת. כאן נתתי דוגמה של קבוצה חברתית רדופה, אנשים עם זקנים צרפתיים, כן? ונגיד אתם תוהים איך הציבור מרגיש לגבי אנשים עם זקנים צרפתיים, ואז אתם שואלים אותם, האם הייתם אוסרים, אנחנו הולכים מלמטה למעלה, האם הייתם אוסרים על אנשים עם זקנים צרפתיים להיכנס למדינה שבה אתם חיים? מי היה אוסר על אנשים עם זקנים צרפתיים? אז אף אחד פה לא היה עושה את זה. האם, זה מאוד דומה, אני לא יודע להגיד מה זה אומר בדיוק. האם הייתם מסכימים שאנשים עם זקנים צרפתיים יהיו אזרחים במדינה שלכם? אתם צריכים להגיד כן או לא. אז מי אומר לא? אז אף אחד לא אומר לא, אז אנחנו ממשיכים הלאה. אם הייתם אומרים כן, אנחנו עוצרים פה. נגיד שאני הצבעתי ואמרתי כן פה עכשיו, אני אומר, עד כאן, הם יכולים לבקר, אבל לא להיות אזרחים, לא צריך להמשיך. אנחנו יודעים, התקדמתי, זה כאילו 3 שאלות, אבל אני לא באמת מבין מה ההבדל בין שניהם, אבל נגיד שיש פה באמת 3 שאלות, אז הציון שלי זה 3 בסולם הזה. ו3 זה כנראה די גזעני נגד אנשים עם זקנים צרפתיים, ואנחנו ממשיכים, הייתם מסכימים שהם יעבדו איתכם באותו מקצוע, שאתם תהיו פסיכולוגים מחקריים וגם הם יהיו פסיכולוגים מחקריים, אז אני מניח שרובכם אומרים כן, אז אנחנו ממשיכים. הייתם מסכימים שהם יהיו שכנים שלכם אפילו? כן. האם הייתם מסכימים שהם יהיו אפילו חברים קרובים? אז חלק מכם אומרים עד כאן, ואז אנחנו עוצרים אתכם כאן. והשאלה אם גם הייתם מוכנים אפילו שהם יהיו מחותנים למשפחה שלכם? כאן כבר אף אחד לא אומר, כן. אבל אתם מבינים שזה מסוג הדברים שאפשר לשאול אפילו במדינה שלנו על מיעוטים מסוימים, נכון? כיום אני לא יודע מי לבחור, את
ערבים באופן כללי או סודנים, אריתראים, כן? לא יודע ממי יש יותר סיכוי שעדיין נמצא פה ציונים נמוכים יחסית, אבל אפשר להשתמש בשאלון הזה. מה שנוח בו זה שאנחנו מיד יודעים מה היו התשובות לפי ציון אחד. מספר הבחירות של התגובות של אנשים מתרגמות למספר אחד. זה מאוד נדיר להשתמש בו, למרות שקראתי בדיוק היום מחקר שמשתמש בזה בשביל מתירנות מינית. כן, אז מתחילים דברים נורא קלים, ואז לאט לאט יש דברים יותר ויותר מתירנים, שאתם צריכים להיות, אם אתם זוכרים את השיעור הקודם, שדיברנו נגיד על גילוי עריות בין אחים, אז כנראה שזה צריך להיות די גבוה שם ברשימה, הרבה מאוד אנשים לא מסכימים שזה יקרה. אז מישהו ישתמש בדיוק בגוטמן סקייל בשביל לראות עד לאן תגיעו בפתיחות המינית שלכם? כן. אז גוטמן סקייל תמיד עובד על 207 שאלות? לא. אתה יכול לעשות גם, נגיד, מה שאני קראתי היה 30 שאלות. של מתירנות מינית, תסריט. הבעיה, יש הרבה בעיות עם גוטמן סקייל. היתרון בו זה שיש לכם, זה שקל להעביר אותו, מקבלים ציון ומיד יודעים מה האנשים ענו, ופחות או יותר בזה נגמרים היתרונות של הסולם הזה. הוא גם קצת מגניב, אני קצת מחבב אותו, כי הוא שונה מכל האחרים, כן? אבל באמת, בדרך כלל אנחנו לא בוחרים מדדים בגלל שהם נראים לנו שונים, כן? אלא כי הם נראים לנו מוצלחים, והוא לא מאוד מוצלח. למה שזה לא יהיה מדד כך מוצלח? כן? יש קטע של ריצוי ושל הנורמות, שלא להודות בדברים, נגיד גם אם אני חושבת... את צודקת, אבל זה לא בעיה בגוטמן, דווקא בגוטמן, זה בעיה בכל מדד ישיר. השאלה היא, כן. כי אם הולכים למטה, לאנשים שונים, תשובות שונות, הם כן משהו מה שאתה אומר זה שאולי זה לא מסודר היטב? התכוונת שאולי זה לא מסודר בדיוק מהקהל הכבד, או... תלוי בבן אדם, כלומר, הבנתי. מבחינתי אני בסדר שהוא יהיה חבר שלי, אבל שלא יהיה אזרח. נכון, זה אחת הבעיות הכי חזקות בגוטמן סקייל, שאתם צריכים באמת לסמוך מאוד על זה שהמדרג שאתם הכנתם הוא מדרג אוניברסלי, ובאמת הוא הולך מהקהל הכבד או משהו דומה לזה, וזה מאוד קשה, ואין ספק שתראו, שתפסידו איזושהי שונות, תפסידו איזשהו נבדקים שהיו אולי אומרים כן על משהו, אבל בגלל שהם אמרו לא, אז עצרתם למדוד אותם. היו עוד משהו שמישהו רוצה להגיד? זה פחות או יותר הבעיה המרכזית. מה הבעיה הנוספת שחשבתי עליה? הבעיה הנוספת זה שיש קצת פחות שונות. מצווה מאוד דומה, אבל כאילו אם רק היית נותן להם לעבור על הכל ולהגיד כן לא, הייתי יודע לפחות כמה הם אמרו כן, כמה הם אמרו לא. זה כבר היה משפר קצת את המדד מבחינה שהיינו מצליחים למצוא איזושהי יותר שונות. האמת היא שזה אותו דבר פחות או יותר כמו שנאמר כאן, זה לא כזה הבדל משמעותי. אתה עוד איזה הערה שאלה? אוקיי. אז זה גוטמן סקייל, ליקרט סקייל, זה אתם מכירים היטב, נכון? לומדים את זה במבוא לפסיכולוגיה? סולם ליקרט? לא? באילץ. באמת לא לומדים? כאילו, מה, זה פעם ראשונה שאתם פוגשים את המושג? בניסויית אני לא זוכר שאני למד את זה. באמת? נראה לי שאתה לא יודעת. וואו. זה קצת מתי... אוקיי. והכל שלנו עשינו את זה בכל הניסויים שעשינו שלנו. הבנתי, אבל לא דיברתם על המושג, ליקרט סקייל. סולם, כן, דיברנו? יש מישהו שזוכר שדיברו על זה, בסדר. מישהו אחד זה מספיק, אני חושב. לא חשוב. אז אני אגיד לכם, אז ליקרט סקייל זה פשוט עד כמה אני מסכים או לא מסכים עם אמירה. אז נגיד, יש לכם פה כמה אמירות ואתם צריכים, יש פה 3 פריטים בשאלון שמשתמש בליקרט סקייל, וצריך לענות בעזרת הסולם הזה, על 3 הפריטים האלה. מה מנסים למדוד כאן? איזה עמדות? מה? לגבי מותג מסוים, כן, כנראה העמדות כלפי Windows מול מייקרוסופט, פחות או יותר, אפל מול Windows, נכון. וזה מאוד מאוד מקובל, יש הרבה מאוד שאלונים, בעיקר של עמדות, אבל לא רק של עמדות, אתם יכולים לחשוב גם, יש שאלונים של תיאור של עצמי, נגיד, אתם יכולים, אולי אפילו, לא של נרקסיזם, אבל נגיד כל מיני, אולי שאלוני דיכאון שפה ושם הם התשובות לשאלוני הם סולמי ליקרט של הסכמה. אתם רואים פריטים כמו הרבה פעמים, הרגשתי שאני לא יכול לצאת מהבית, ואז עד כמה אתם מסכימים עם זה. זה יכול להיות פריט בשאלון של דיכאון. מה? כן, כן, נכון. אפשר באותה מידה גם שזה יהיה בשאלון, כאילו, כשאנחנו שואלים האם זה מאפיין אותך, זה מאפיין אותי שאני עושה ככה וככה, ואז
מסכים מאוד, לא מסכים, וגם אפשר בשעוני עמדות, זה מאוד מאוד מקובל, כן? מה שמגדיר את המקרה זה שזה מינוס 3 על 3, או... שאלה טובה, זה הסכמה, זה העובדה שזה סולם של הסכמה. אני האמת היא, בדרך כלל אני חושב שזה בסך הכל אומר שזה סולם רציף, אבל אז אני מסתכל על השקופית הזאת ונזכר שזה רק מדובר לגבי הסכמה, עד כמה אתם מסכימים עם פריט או לא. אוקיי, זה בעצם רוב השאלונים. כשאני חושב על זה, הדבר הכי קרוב שאני פחות או יותר משתמש, למרות שזה לא בדיוק זה הסימנטיק דיפרנציאל, שבו אתם אומרים עד כמה אתם חושבים שמשהו הוא כזה או אחר. אז אני הרבה פעמים שואל שאלות הכי ישירות בעולם, עד כמה אתם מחבבים מ-1 עד 10, נגיד 10 זה מאוד מחבב, 1 זה לא מחבב, וזה עוד משהו שלא כללתי פה, אבל למעשה זה די נפוץ. הרבה פעמים נגיד עוד מדד שעושים זה משהו שהוא כן דווקא סמנטיק דיפרנציאל, זה חם קר. הרגשות שלכם, עד כמה הם חמים או קרים, הרגשות שלכם כלפי האובייקט. זה ממש אחד הדברים הכי נפוצים שמשתמשים בהם. נגיד נשאל אתכם על מזרחים ואשכנזים, יכול להיות ששאלנו אתכם על מזרחים ואשכנזים ככה? עם חם וקר? עם הרגשות שלכם חמים? אז מה היה? לא, אבל היה גם משהו על העמדות הישירות שלכם. כן, היה ראשוני, מי? וגם זה היה פשוט לא בסקאלה כזאת, זה פשוט היה בראשוני של מתחת. זה יכול להיות אנכי, אין בעיה. כאילו, מה שמאפיין את השאלון זה לא שהוא אופקי. נדמה לי שאולי היה מחבב מאוד, לא מחבב מאוד. נדמה לי שאולי זה מה שהיה, אבל יכול להיות שגם היו רגשות חמים או קרים. אבל זה כל שאלות ישירות. עכשיו בואו נחשוב כיצד עונים לשאלה ישירה. אז דבר ראשון צריך להבין מה הייתה השאלה. מה אתם שואלים אותי פה בעצם כשאתם שואלים אותי עד כמה אני מחבב נגיד אשכנזים. ואז אני צריך לשאול, אוקיי, מה אני יודע על אשכנזים? מה המידע הרלוונטי שיש לי כשאני אמור להחליט עד כמה אני מחבב אשכנזים? ואז אני צריך לחשב, אוקיי, אז אני יודע שמאפיין אותם שהם הרשעים בסרטי בורקס, ועוד כל מיני דברים, ואז אני מזה מייצר איזושהי אינטגרציה בשביל לחשוב לעצמי, זאת היא העמדה שלי, ואז אני מסתכל על התשובות שיש מולי. כי אם נגיד יש לי איזשהו סולם, ואז ראינו שיש סולמות שונים, אני צריך להבין איזה תשובה הכי מתאימה למה שהרגע אמרתי, ואחרי שאני מוצא אותה, אני צריך להגיד לעצמי, האם זו התשובה שאני רוצה לדווח? כמובן לא חייב להיות הסדר הזה, אני יכול מראש להגיד, אני לא הולך להגיד לך שום דבר, ואני הולך להמציא, אני אפילו לא הולך לחשוב מה אני חושב על אשכנזים, פשוט הולך לכתוב מה שבא לי. ואז זה לא חייב להיות בשלב הזה, אבל לכל המאוחר זה צריך להיות בשלב הזה. אני צריך להחליט, האם אני רוצה לספר לכם, למי ששואל אותי, נגיד שזה חוקר בפסיכולוגיה חברתית, אם אני רוצה לספר לו מה אני חושב על אשכנזים, על אתיופים, על הפלות, על כל דבר שאתם יכולים לחשוב עליהם, שיכול להיות עמדה כלפיו. וכמו שכבר קצת ציינו, זה גורם לבעיות מסוימות. אז אחד מהם זה שזה תלוי במוטיבציה של הנבדקים. אם, כן. רציתי לשאול משהו לגבי השקף הקודם. אפשר לחזור. בחישוב השיפוט. אהה. דיברנו על זה חשוב שאמרת כל מיני דברים שיכולים להשפיע על השיפוט שלנו, כל מיני המיקום של הפריט בשבילנו. כן. זה קופסה שחורה פה. חישוב השיפוט לא אמרתי איך מחשבים. דיברנו על זה קצת, אם יש נוסחה מסוימת שדרכה אפשר להחליט מה העמדה, ואני לא נכנס פה לאיך מחשבים, יכול להיות גם שאני יודע מה שאיכשהו השאלות גרמו לי להסתכל יותר על הממד האפקטיבי, הרגשי שיש לי בעמדה, יכול להיות שהשאלה קצת ביקשה ממני להתייחס לממד הקוגניטיבי, כלומר יש הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד גורמים שיכולים להשפיע על החישוב. לא רק על החישוב אגב, אבל החישוב עצמו. ואני לא נכנס לזה פה, אני רק אומר, זה משהו שקיים כאן, ואנחנו נתעסק הרבה מאוד בזה. באיך זה קורה, חישוב. לא יודע אם הרבה מאוד, נתעסק מעט. בסדר, אז בעיות של מדדים ישירים. אחת מהן זה שזה תלוי במוטיבציה של הנבדקים. אם נחזור לדייט, אז אם ממש, לא יודע, הדייט שלכם שקוע או שקועה, נגיד, רוצה להגיד קנדי בירדס, כן? כנראה רוצה להגיד קנדי קראש, כן? אז אין לו כמוטיבציה כרגע לענות לכם מה הוא חושב עליכם, נגיד, ואז תקבלו תשובה פחות טובה מאשר אם הוא בעל מוטיבציה מאוד גדולה לספר לכם מה הוא חושב עליכם. זה בטח לא דייט מאוד, טוב, לא יודע, אם נגיד הוא חושב עליכם דברים מאוד חיוביים, אז אולי יש להם מוטיבציה מאוד גבוהה.
נכון? ויכול להיות שאין להם מוטיבציה מאוד גבוהה לספר לכם מה הם חושבים עליכם. וכמו שכבר אמרנו, זה רגיש לניהול רושם, גם רצייה, שדיברו על זה פה, אני אגיד לך מה שאתה רוצה, וגם ריאקטיביות, מהבחינה זה ההפך מרצייה. אז אני לא מצליח לחשוב על מישהו שאם ישאלו אותו מה אתה חושב עליי, הוא לא, ברור שיש כאלה אנשים, יגיד, מה יש שאל אותי, אני שונא אותך. כן, זה לא נפוץ, אבל יכול להיות שיש אנשים שיש להם מין ריאקטיביות שכזו, זו תכונה שקיימת, ריאקטנס, שבה אנשים נבדקים, מבינים מה רוצים מהם ועושים דווקא את ההפך בשאלונים. בואו אני אמלא את השאלון כאילו הייתי ניאו-נאצי, נגיד. זה סוג של ריאקטיביות שאין לנו כל כך מה לעשות מולה. אולי אנחנו יכולים לזהות אותה מקסימום, אם מישהו ממש קיצוני בהכל, אנחנו יכולים, טוב, הוא בטח יתלוצץ. אבל עדיין לא נדע את העמדה שלו. אפילו אם נצליח לאתר שהוא יתלוצץ, והרבה פעמים לא נוכל לאתר. אם אנחנו רק מסתכלים במספרים, נגיד, אוקיי, ניאו-נאצי. לא נדע שהוא בינתיים חמד לצון כאילו שהוא ניאו-נאצי. את השאלה? יש את מערך ההסכמה. אתם זוכרים מה זה מערך הסכמה? מערך הסכמה אומר שאנשים אוהבים להסכים. תשאלו אותם, זה בעיקר בעייתי בליקרט סקייל שבו אני מבקש מאנשים להסכים או לא להסכים עם אמירות, עם פריטים. אז אנשים נוטים להגיד, כן, אנשים נוטים להסכים עם כל מה שיגידו להם, פחות או יותר. זה נובע אין לי מושג בדיוק מה הסיבות, אבל זה דבר נפוץ שקורה אצל בני אדם, הם שואלים אותם שאלות, הם נוטים להסכים. וזו בעיה כמובן, כי אז בסך הכל איך שננסח את השאלה ישפיע על העמדה שאני אחשוב שיש לו נבדק, שבעצם הוא בסך הכל הסכים איתי. בגלל זה מנסחים שאלות הפוכות. בשביל להתמודד עם בעיות של מערך הסכמה אפשר לנסח שאלות הפוכות, זה נכון. שההסכמה תביע בדיוק את ההפך מדבר אחר, ואז אנחנו שוב פעם, אנחנו עדיין לא נצליח לדעת מה העמדה של האדם, אבל לפחות נדע לפסול אותו. ודבר שעוד לא, אף אחד מכם לא העלה, זה שיכול להיות שהבעיה של מדדים ישירים זה שהיא מוגבלת בידע עצמי שהם נבדקים. למה אני מתכוון? מודעות. נכון. וכשמלמדים עכשיו עושים עוד כמה משפטים, אבל כולכם מבינים מה אני מתכוון? פחות או יותר, ונדבר על זה עוד הרבה. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לשיטה שנקראת בוגוס פייפליין, ואני אציג לכם אותה, זה מדד ישיר. שנים הצגתי אותה כמדד עקיף עד שסטודנט אמר לי, רגע, אבל זה מדד ישיר. נכון. מאז זה מוצג כמדד ישיר, ואני מיד אציג לכם דוגמה למדד הזה בווידאו. אז זה לא יהיה ניו המפשיר יותר. ואחרי זה תזכירו לי, אני צריך להחליף את המצגת, לחדש אותה, כי... טוב, קודם כל אני אציג את זה, ואז אני אסביר לכם למה צריך לחדש אותה. שנייה. אמרתי שאני צריך... מצוין. You see now, I'm here to tell you, this remaining silent shit ain't nothing like they make it out to be. You up in here all tight with it, waiting for your pay lawyer, thinking you all wise, don't you? See, that work is some kind of criminal mastermind. When you ain't the team running from the deed, when your own fucking running father ain't in the next room, putting you in. Oh yeah. Yeah. He's telling it like a little bitch. We even went to Mickey D's with him because he was so motherfucking helpful. 2 quarter pounders, big fries, McDonald's lamb cookies, Dr. Pepper. That's how your boy roll, right? Alright, step out. Where we going? Break room. So you can enjoy that, huh? Alright. I'm still on the same shit, you know? Yeah. Wow, what the fuck? How many years you figure we've been doing the same shit? 20 at least. True.
actually works, huh? Hell yeah. Americans are stupid people by and large. We pretty much believe whatever we're told. So can feel my heartbeat? Of course, yeah. If Marnell said I had the gun, he lying. The machine tells the tale, son. We ready, Professor? Yeah. We'll start with an easy one. Is your name, in fact, Deshaun Fredericks? Yeah. True. And do you reside, in fact, the 1200 block of Whittier Street in West Baltimore? Yeah. True. And did you and Monell shoot your boy Pookie down on Carey Street just like Monell said you did? No. Lie. You lying motherfucker. Machine is never wrong, son. Fuck, man. Nigga can't never keep his damn mouth shut. I should've busted the cat and Pookie ass my own self. Left Marnell home and shit. He just a bitch is all. Bigger the lie, the more they believe. אוקיי. דבר עצוב שקרה עכשיו, זה ששכחתי שכשמנגנים וידאו תוך כדי שמקליטים, אז הולכת ההקלטה במידה רבה, אז אתם הרווחתם. אוקיי. עכשיו, מה שצריך לעשות, אנחנו נעשה הפסקה של 5 דקות בגלל שאני רוצה לחדש את המצגת. כי בעיקרון את השיטה הזאת שראיתם עכשיו זו שיטה שבאמת משתמשים בפסיכולוגיה, ורציתי לתת לכם דוגמה, אבל אני רוצה לתת לכם דוגמה קצת יותר עדכנית, אז אני צריך לחדש את המצגת, אז קחו הפסקה של 5 דקות. טוב. אז נמשיך. יש יותר מדי אור עכשיו? עושים... כן, הנה, זה קצת, נכון? נחלש. לא העליתי. זה יהיה הבדל של זמן מה. תוכלו לראות מה ההבדל. תראו, פה תיקנתי. שימו לב, באוגוסט פייפליין כבר במקום הנכון. אני ממשיך בעצם. זה לא שיניתי מסתבר, את זה לא שיניתי. הנה, אוקיי. מה זה באוגוסט פייפליין? זה מה שראיתם. מה זה אומר? מישהו רוצה לנחש איך זה עוזר, למה זה מדד ישיר, אבל למה הוא, יש אנשים שחושבים שיש לו יתרונות על מדדים ישירים אחרים? מה ראיתם? ראיתם, לדעתי זה ממש מפרק הפתיחה של The Wire של דיוויד סיימון, מי שמכיר לפני זה את Homicide Life on the Street, גם שם פרק הפתיחה זה היה בדיוק רק ששם הם עשו את זה, גם עשו את זה מבחינת צילום, יודעים מה? אז בשניהם עשו בדיוק אותו דבר, אבל לא חשוב, הרעיון היה, מה הרעיון שעומד מאחורי המדד שהם השתמשו בו? נכון, אין לי מושג מה אתם אומרים, אבל אני מניח שמה שאתם אומרים זה שעובדים על הנבדק, שם זה לא היה חשוד, מה ההבדל כבר, אני לא בטוח, אבל עובדים עליו ועושים, אומרים לו, יש לנו דרך לדעת אם אתה משקר. איך נעשה את זה בניסוי? פוליגרף, בדיוק, נחבר אותו לפוליגרף, זה לא, כל מה שצריך זה שיהיה לכם מכשיר שנראה כמו פוליגרף. אם במקרה הנבדק שלכם גדל בשכונות העוני בבולטימור, אז אתם יכולים להשתמש גם במכונת צילום. רוב הסיכויים שנבדקים שלכם בתואר ראשון בפסיכולוגיה זה לא יעבוד עליהם. אז כדאי לכם להשתמש במשהו שנראה כמו פוליגרף. הכי טוב להשתמש במשהו שבאמת מודד תגובות פיזיולוגיות. ותגידו לנבדק שלכם, אנחנו נדע אם אתה משקר. למשל,
יש איזשהו ניסוי, אני חייב להגיד לכם, עד היום הייתי מלמד ניסוי אחר, שבו מה שעשו, יש איזה חוקר שטוען שאין כל כך הבדלים במיניות נקרא לזה, של נשים וגברים, ושההבדלים שמוצאים הם קשורים בעיקר לזה רצייה חברתית. נשים מנסות להיות דומות לסטריאוטיפ, גברים מנסים להיות בסטריאוטיפ, זה נגיד מסביר את אחת הממצאים המוזרים שגברים מדווחים על יותר פרטנריות מאשר נשים, וזה לא כך סביר, כשאנחנו נמצאים רק אצל הטרוסקסואלים, אז, אבל אפשר בכל זאת להבין את זה, נכון? זה בגלל שאנשים חושבים, זה מקובלות חברתית, אנשים רוצים להתאים לסטריאוטיפ, אז זה מה שהחוקר ראו טען, ואז הוא השתמש בבוגוס פייפליין בשביל להראות שברגע שמשתמשים בבוגוס פייפליין, אז הפערים בין גברים ונשים מצטמצמים, ושנים הייתי מראה את זה, ותמיד אנשים היו מוצאים, היו אומרים, רגע, אבל הטבלה לא כך מתאימה, ואז שנים, כן? זה בסך הכל שנה שנייה או שלישית שאני עושה את הקורס, אבל בפעמיים הקודמות, אנשים אמרו, רגע, הטבלה לא כך מתאימה, והם צודקים, באמת שזה לא היה מחקר כך טוב, ובקושי מצא למעשה הבדלים בין, שבאמת לספר לנשים ולגברים שעכשיו מודדים אותם בפוליגרף בקושי שינה את התשובות שלהם ולא שינה את הפערים ביניהם. אז הנה אני מראה לכם משהו אחר שבו מה שעשו במחקר הזה, קודם כל מדדו לכל הנבדקים את הנרקסיזם שלהם. אתם מבינים פחות או יותר כמוני מה זה נרקסיזם. שזה אנשים שמאדירים את עצמם מאוד, הם חושבים שהם מאוד מוצלחים, הם חושבים שהם מאוד אוהבים את עצמם, לפחות טוענים שהם מאוד אוהבים את עצמם. זו תופעה פסיכולוגית שהיא, אתם יודעים, לפעמים טוענים שכיום יש הרבה יותר נרקסיסטים מפעם, יש טענה מאוד מפורסמת כזאת, שאומרים שזה בעיקר קשור לזה שאנשים כל הזמן צריכים להציג את עצמם מול האחרים ברשתות חברתיות וכדומה. אני חייב להגיד שהמחקר היחיד שאני מכיר שהוא מחקר אורך שניסה להשוות ערך עצמי למשך שנים לא מצא, למיטב זיכרוני עלייה במשך השנים, אבל אולי אני לא זוכר כך טוב. בכל מקרה, זו תכונה שקיימת, יש איזה אחוז באוכלוסייה שיש לה את זה, וזה גם תכונה רציפה. NPI זה שם של האינבנטורי, השם של השאלון שבו אפשר למדוד נרקסיזם, אם אני עכשיו אעביר את זה אליכם, יהיו כאלה שהם יהיו יותר נרקסיסטים ואנשים שיהיו קצת פחות. אז זו תכונה רציפה. אז הנבדקים נמדדו, אפשר לקרוא לזה time one, כלומר לפני שהם בכלל הגיעו למעבדה, ואז הם הגיעו למעבדה, ובמעבדה חיברו את כל הנבדקים למכשיר מדידה פיזיולוגי. וגם כל הנבדקים אחרי שחיברו אותם למכשיר המדידה, מילאו שאלון ערך עצמי. רוזנברג זה אחד השאלונים הכי ותיקים וברורים שקיימים, יש איזה 10 שאלות לגבי ערך עצמי, אולי אנחנו נכיר אותו בהמשך הקורס, אני לא זוכר. אבל היו שתי קבוצות. יש קבוצה שבה לפני שהם ענו על השאלון, אחרי שהם חוברו, אמרו להם, התגובות הפיזיולוגיות שלכם נמדדות כדי לדעת אם אתם משקרים. ויש נבדקים שאמרו, הנסיין מחבר אתכם עכשיו, הנסיין אמר, אני מחבר אתכם עכשיו למכשיר, כי אני צריך להתאמן על זה. ביקשו ממני כל מה שאני מריץ את הניסוי הזה, לקראת הניסוי הבא אני צריך להתאמן, והנה אני מכבה את זה. והוא הראה להם שהוא מכבה את זה, באמת המכשיר היה כבוי בשני המקרים. וזהו, ומילאו שאלון ערך עצמי. למה עשו את המחקר הזה? מה חשבו שימצאו? אלה שיודעים שבודקים אותם פחות זה די קרוב, אבל בואו ננסה להסיק מהגרף מה באמת. מה שיש לנו כאן, control condition זה אלה שלא אמרו להם שעכשיו בודקים להם תגובות פיזיולוגיות, ואפשר לראות שאצלם, האנשים שלפני זה היה להם נרקיסיזם גבוה, אז אמנם זה לא הבדל מאוד מאוד גדול, אבל הם בכל זאת הראו ערך עצמי קצת, הם דיווחו על ערך עצמי יותר גבוה. שאלון רוזנברג זה שאלון ישיר, מדד ישיר לערך עצמי, זה בעצם העמדה שלי כלפי עצמי. זה אחת מהעמדות הכי חשובות שיש לאדם, ויש מי שטוען, רבים מאוד טוענים, אתם, לפי המדגמים שאני ערכתי, רוב הסיכויים שאתם חושבים שזה אחד הדברים הכי חשובים, כאילו אחת המטרות הכי חשובות שצריך להגשים, שיהיה לכם ערך עצמי גבוה, שתחשבו שאנשים אחרים מחבבים אתכם, שאתם מוצלחים יותר מאנשים אחרים. אני לא מדבר עליכם אישית, אבל כל מה שאני שואל תלמידים, אז הם מאמינים שזו מטרה מאוד חשובה. אז רוזנברג מודד את הערך העצמי, את העמדה שלי כלפי עצמי, ונבדקים נרקיסיסטים, הם קצת דיווחו על הערך עצמי קצת יותר גבוה. לדעתי זה היה מובהק, אני לא זוכר בדיוק, מאשר הנבדקים שהם לא גבוהים בנרקיסיזם. אבל מה קרה כאשר אמרו להם שיודעים שהם משקרים? שידעו אם הם ישקרו, סליחה.
כשהם ידעו שהם חייבים להגיד את האמת, זה בעצם הרעיון בבוגוס פייפליין. מי עשה פיצוי? מה זאת אומרת? את קצת קופצת, אני חושב. תשובה ישירה, שכולם הבינו? הציון של הערב של הערכה עצמית ירד ממש, בצורה הרבה... כן, כן. שידעו שהם קצת מוזנים, ואז... אוקיי, כשאני שואל, אני לא מתכוון מה ההסבר שלכם לממצא שעוד לא הסברתי. כן? אבל זה הסבר מסוים. אבל הממצא עצמו הוא שאנשים שיש להם נרקיסיזם גבוה, אז נראה שכאשר אומרים להם לא, באמת, אז הם מדווחים על ערך עצמי יותר נמוך מאשר הנבדקים שיש להם, שנרקיסיזם שלהם נמוך. אז כאילו זה אומר שחבר'ה שהם נרקיסיסטים יותר, בעצם הערך העצמי שלהם, האמיתי שלהם, נמוך יותר. זו טענה שקיימת ושגם במדדים האחרים, כשנגיע ל-IIT, אז אתם מכירים כבר קצת, לא, אתם לא יודעים מה זה IIT בעצם, כי לא אמרתי לכם שקוראים לו IIT, אבל יש עוד ועוד, יש כמה מחקרים שזה מה שהם מוצאים, בדרך כלל האמת שזה זאתי, זיגלר היל, היא זאת שבדרך כלל מוצאת את הממצאים האלה, אבל באופן כללי הטענה שלה זה של אנשים שהם נרקיסיסטים יש ערך עצמי שברירי. מה זאת אומרת שהוא שברירי? שכלפי חוץ הוא גבוה, אבל בעצם בינם לבין עצמם הוא מאוד נמוך, מאוד קל לערער אותם. מאוד קל להם, בעצם כל הזמן חושדים שאולי הם לא כל כך מוצלחים. זו הטענה, והיא הראתה אותה בעזרת בוגוס פייפליין. עכשיו נאמר כאן, אולי מה שקרה זה פיצוי. מה התכוונת? שהם יודעים שהם מוזנים. אוקיי, אז למה אבל הם יורדים עוד יותר נמוך מאשר קבוצת הביקורת? מה שאת אומרת זה לא שיש להם ערך עצמי נמוך יותר, אלא שפשוט הם אומרים טוב טוב עכשיו בלי לשקר? לא, הם מערערים על כל מחשבה חיובית שלהם. את אומרת, כשמתקנים אז קשה לתקן לבדיוק, למדויק. אוקיי, זה הסבר חלופי, אתם מבינים? כי זה לא אומר שלנרקיסיסטים יש באמת ערך עצמי נמוך, זה רק איזה מין, זה מה שקורה כשאומרים לנרקיסיסטים, עכשיו אני בודק אתכם בבוגוס פייפליין. זה קצת כן אומר, כי הם יודעים שהם מוזנים, זה אומר שזה לא באמת מה שהם עושים. כן, נכון, זה קצת כן אומר, אבל זה לא מדויק, זה לא ברור כאמור, יכול להיות שאנשים אחרים שאומרים להם אתם מגזימים והיו צריכים לתקן, גם כן היו מורידים. אבל באופן כללי יכול להיות שככה נרקיסיסטים מגיבים לבוגוס פייפליין. אנחנו לא צריכים אפילו להסביר למה, לא צריך להגיד פיצוי יותר. אולי נרקיסיסטים נגיד, הם חושבים, אוקיי, יש בוגוס פייפליין, עכשיו איך מצליחים? איך אני הכי טוב בבוגוס פייפליין? אני אומר אני דווקא עושה אני יורד על עצמי. זה ההצלחה. אני רוצה, אם אני נרקיסיסט, אני רוצה להצליח אולי, וזו ההצלחה כשיש לי בוגוס פייפליין, להגיד על עצמי דברים לא כך טובים. שזה אגב אחת הביקורות הכי קשות על בוגוס פייפליין. שאנשים כשאומרים להם, אוקיי, עכשיו אנחנו מחברים אתכם ותגידו לנו מה דעתכם על שחורים, נגיד שאתם אמריקאים ולבנים, אז אתם אומרים, אוקיי, אתה מבקש ממני להגיד מה באמת אני חושב, אני צריך להגיד אתה רוצה ממני בעצם שאני אגיד דברים גזעניים. כי זה מה שקורה כשאתה מודד אותי, או עוד דבר שיכול לקרות זה משהו כזה, אתה הולך למדוד אותי באמת, אני לא מוכן לצאת שקרן, אני אגיד בוא נגיד ככה, אני לא מוכן שאני אפגע פה. אז אני הולך להגיד שאני גזען. מקסימום תמצא שאני שקרן. אם תמצא שאני שקרן, יצא הכל בסדר. אם לא תמצא שאני שקרן, אוקיי, אז אמרתי לך שאני גזען, אבל לפחות לא יצאתי שקרן. מבינים? כלומר, זה עדיף לי כאסטרטגיה, לשקר ולהגיד שאני עוד יותר גזעני, אם נגיד הייתי עושה את זה על גזענות, כי אז או שפשוט אמרתי את האמת, וזה גם כן יפה מצידי שאני אומר את האמת, כאשר מחברים אותי לבוגוס פייפליין, או שתגלה שאני שיקרתי, אוקיי, אז שיקרתי כשאמרתי לך שאני גזען, אפשר לחשוב, זה לא בושה גדולה. באופן כללי, זה הביקורת שעוד מעט נגיע אליה, אבל באופן כללי, בוגוס פייפליין התחילו להשתמש בזה בתחילת שנות ה-70, זה המצאה מאוד יפה אם תחשבו על זה, והצליחו למצוא כל מיני הבדלים, לבנים דיווחו על עמדות שליליות יותר כלפי שחורים, שהשתמשו בבוגוס, גברים דיווחו על עמדות שליליות יותר כלפי פמיניזם, נשים דיווחו על תמיכה נמוכה יותר בפמיניזם, זה קצת מעניין, כי אני לא מבין בדיוק מה האוכלוסייה הזאת, כי היום הרי הבעיה היא יותר אני חושב, שפמיניסטיות חשובות שהן אינן פמיניסטיות, או מתביישות להגיד שהן פמיניסטיות, וגם באופן כללי כלפי זר שונה מהם, אז אנשים נטו לדווח על עמדות שליליות יותר. הציטוט פה זה מטה-אנליזה. אתם זוכרים מה זה מטה-אנליזה? מי שלמד כבר מה זה מטה-אנליזה, זה כשאני לוקח הרבה מאוד מחקרים ומנסה להבין מה אני יכול להסיק מכל המחקרים האלה, על ידי זה שאני אאבד עיבוד סטטיסטי את התוצאות שיצאו,
והתוצאות היו שכן, שבוגוס פייפליין באמת מצליח לחשוף פה ושם עמדות שאנשים, שאנחנו חוששים שאנשים יסתירו. שאלה? אולי תשובה? כן. יכול להיות שאנשים פשוט אומרים, רגע, אולי בעצם אני נורא גזען וקשה לי להודות בפני עצמי, עכשיו... זה קצת שונה, זה עוד הסבר יפה, זה קצת שונה. אני אמרתי שזה מין אסטרטגיה כזאת, אז אני אגיד שאני גזען, ואז אני אצא בסדר, לא חשוב מה. אתה אומר משהו כמו, פתאום אתה מעלה, כשאתה אומר לי שאני עכשיו נמדד בפוליגרף, אז פתאום אתה מעלה כל מיני ספקות לגביי. פתאום אני אומר לעצמי, אוקיי, אני חייב עכשיו להגיד את האמת, ואז אני מתחיל לחשוב בעצם, כאשר ראיתי פעם שעברה את האדם השחור הזה, אז קצת הלכתי לצד השני של הכביש, אז כאילו אתה גורם לאנשים בדיוק, כן, אז נכון, זה באמת חששות שיש, ולמיטב ידיעתי לא מצאו ממצאים כל כך חזקים שמראים שזה נכון, כלומר כאשר מנסים לראות האם זה עמדות קיצוניות מדי, אם משווים את זה עם עוד כל מיני מדדים שאמורים להיות עקיפים יותר, אז זה לא בעיה כל כך קשה כנראה, למרות שאפשר מיד להבין שזה קצת קשה לדעת אם זה נכון או לא, כי אנחנו צריכים פתאום עוד מדד אמיתי ונכון, בשביל לדעת אם אנשים קיצוניים מדי או לא. עכשיו, הייתה ביקורת שהמדד דורש הרבה עבודה. אני צריך להתחיל לחבר אתכם לפוליגרף, לא לכל אחד יש פוליגרף במעבדה, בטח שאין לו מכונת צילום, אבל האמת שיש יש דרך מאוד פשוטה לעשות את זה. כל מה שצריך זה להגיד לנבדקים, אנחנו עכשיו, זה ניסוי פוליגרף, נשאל אותך שאלות מחוץ לפוליגרף, אחרי זה ניכנס לפוליגרף. ואנחנו נשווה אם יהיה לכם את אותן תשובות, ואיך אתם מגיבים כשאתם מגיבים ככה. או נגיד, אפשר להגיד, אנחנו רוצים לראות איך לענות פעמיים את התשובה משפיע על הפוליגרף, אז בואו תענו לנו תשובות, ואפשר גם להגיד להם, פה תגידו אמת, פה תגידו שקר, ואז שואלים את השאלות שבאמת מעניין אותם, אז אומרים, עכשיו תגידו את האמת, מה באמת העמדה שלכם כלפי משהו מסוים, ולא צריך הפעם ללכת לחדר הנוסף בשביל לחבר אותם לפוליגרף. וזה דרך זולה שעובדת פחות או יותר לפי מה שקראתי, טוב כמו לחבר אותם באמת לפוליגרף דמה. וזה, אתם יודעים, אפשר לעשות את זה פה עכשיו, רק לספר לכם שיש לי במעבדה, ויש לי אגב, ולא צריך לשקר, יש לי במעבדה באמת ביו כזה, מדד של תגובות ביולוגיות, אבל אם אני כן צריך לשקר לכם אם אני אגיד שאני יודע איך להשתמש בזה בשביל למצוא אם אתם משקרים או לא. כן. כדי שהשאלה של פוליגרף תהיה אמינה, כל השאלות חייבות להיות שאלות של כן או לא. אז איך אתה מודד בעצם סקאלה? זה נכון, אבל לא, מודדים סקאלה. מודדים סקאלה. עד כמה אתה לא קוראים 6 ועובדים לך סקאלה? ואז אני יודע אם אתה משקר או לא. כן, אתה טוען שזה לא ככה עובד פוליגרף. אפילו בסרט, שעבדו על ילד בבולטימור שאין לו מושג, עשו לו פולס וטרו ולא... הכל היה כאילו באמת... נכון, אבל צריך להבין שבסרט הם לא חיפשו כאילו שונות. אז הם לא נדרשו למדד. זה לא שאמרו, רגע, הכי היינו מעדיפים להשתמש בלייקרט סקייל, אבל בגלל שזה לא יעבוד על הילד מהגטו, אז נשתמש בטרו ופולס. אבל בסדר, זה נכון שאתה יכול לחשוש שזה קצת פחות אמין, אבל בדרך כלל עושים את זה עם שאלונים. במקרה הזה נגיד עשו את זה במידת הסכמה עם שאלון רוזנברג בניסוי הקודם, ואנשים מאמינים, כמו שראינו, יש הבדל ברגע שיש את הבוגוס פייפליין הזה. אז כן, זו הייתה בעיה שהייתי יכול לחשוב עליה מראש, אבל לא, היא לא קורית בפועל, בדיוק, בפועל. וזה מה שאמרנו מקודם, וזו ביקורת שקיימת, אבל מסתבר שאין לכך כמעט עדויות, אם כי צריך לטעון שוב פעם, מאוד מאוד קשה למצוא לזה עדויות. אבל בכל זאת, אין, יודעים, אפשר להעלות חשש, אבל אם אני לא מוכיח שהחשש קיים, אז אין שום סיבה לא להמשיך להשתמש בבוגוס פייפליין, וזה באמת מה שאני קראתי על זה, זה הסיכום שאני מכיר לגבי בוגוס פייפליין, אבל האמת היא שלא משתמשים בזה יותר כמעט. הראיתי לכם מחקר מ-2012, יש בערך 18 מחקרים, אני חושב, מה-20 שנים האחרונות, שזה כלום. זה ממש שום דבר, אנשים לא משתמשים במדד הזה יותר, ואני לא יודע להגיד למה. נגיד, אני הייתי חושב שיהיה מאוד נחמד להשוות בין המדד הזה למדדים עקיפים קוגניטיביים שקיימים כיום. אם רק הייתי מכיר איזשהו חוקר פסיכולוגיה חברתית שיכול לעשות את זה. אבל בעיקרון באמת, אני לא יודע להגיד לכם, פשוט כמרצה שלכם, אני לא יודע להגיד לכם למה השיטה הזאת מתה. חוץ מזה שהשיטות הבאות שנדבר עליהן הן עוד יותר קלות, אפילו להעברה, אבל לא ברור לי שהן טובות יותר בהכרח. אולי פשוט כן יחסית קל לגדול למדדים. זה מה שאמרתי, אבל כמי שמשתמש בעיקר במדדים העקיפים שעכשיו נדבר עליהם במחקר שלי,
אני לא משתכנע שזה צריכה להיות העניין. הדבר היחיד שאני במחקר שלי לא כך מתעניין בשקרים של נבדקים. ועוד מעט נדבר על מה עוד אפשר ללמוד במדעים עקיפים חוץ מאשר את האמת. יש עוד דברים? אפשר להניח שלנבדקים אין כל כך, זאת אומרת, אם הם ישקרו, אז הם יחשבו שזה בסדר, כי המקסימום שהם יגלו זה שהוא שיקר. והטוב שיכול לצאת מזה שהוא כאילו לא עלו על זה שהם שיקר. זה גם שאני חושבת שזה... זאת אומרת שזה פשוט לא יעבוד כל כך. כן. אבל זה עובד. אבל אמרת שהם מצאו שזה דווקא לא כל כך, שלא יודעת שזה דווקא כאילו לא זכור לי שאמרתי את זה. לא? לא, זה דווקא עובד, כנראה, לפי מה שאנחנו רואים, הרבה מחקרים. אין יותר מחקרים שהראו שזה לא עובד. יש הרבה מחקרים שפרסמו שאמרו שעובד, אבל לא משתמשים בזה, ואני לא יודע להגיד למה. אני אולי יום אחד אם אני אפגוש מישהו שפעם היה משתמש בזה, אני אנסה להבין למה יפסיקו. אבל הם מתים. בסדר, מדדים עקיפים. אנחנו עוברים עכשיו מדדים עקיפים. בואו נדבר קצת על מדדים פיזיולוגיים. אני פחות מבין מדדים פיזיולוגיים, למרות שיש לי כמה כאלה. אז אומרים, בטח לעמדות יש מרכיב פיזיולוגי ומוטורי. נכון, המוטורי מקודם נאמר כאן, אני יכול לראות התנהגויות של אנשים, מתקרבים, מתרחקים, וגם פיזיולוגי. איזה תגובות פיזיולוגית יש לי שהן משקפות עמדות? פעימות לב, מה הן משקפות? וזו עם פחד, יכול להיות שמחה? אוקיי, אז כבר, אז נכון, אבל פעימות לב זה באמת משהו שהוא מופעל ביחד עם עמדה, אם כי כבר אני חושב שאיתרנו איזושהי בעיה שיש איתה. אז בואו נראה מה יש. יש שינוי במוליכות האור, שזה הזעה בעיקר. אני לא יודע אם יש משהו חוץ מהזעה במקרה הזה. מתי זה קורה? התשובה שמקודם נאמרה כאן הרגע, זה קורה כאשר אנשים הם נרגשים, גם לטובה וגם לשלילה. קצת יותר לשלילה, אבל לא תצליחו להבדיל בקלות בין שלילה בינונית וחיוביות. אתם מבינים? כלומר, בשני המקרים תהיה עוררות. אבל עדיין אפשר לדעת, יש לנו את הרמה לפחות. אז אפשר להשתמש בזה, ואנשים משתמשים. שינויים בקוטר האישון, גם כי זה משהו שפעם היו משתמשים בו הרבה לעמדות. למעשה כאן, העבודות הראשונות שלו היו בכלל קשורות לשינויים בקוטר האישון, שם בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70 נדמה לי, או אפילו לפני. אז מה קורה, מה זה שינויים בקוטר האישון, מה זה משקף? עניין, אם העין שלי מתרחבת, נכון? אז באופן כללי זה עניין, אני זוכר בתור ראשון למדתי את זה, אמרתי, אוקיי, מה עכשיו אני הולך להסתכל בעיניים של אנשים, ידעתי אם יש לי עכשיו עניין או לא, זה כנראה לא יודעת כל כך טוב. ולאחרונה אני מכיר את זה בעיקר כמדד של מאמץ, של אנשים כשהם רוצים מאוד להשיג משהו, אז מסתבר שהאישונים שלהם מתרחבים, זה מדד די רגיש של מידת המוטיבציה שיש לכם. אם אני נותן לכם איזושהי מטרה ואתם מאוד בעדה, מאוד רוצים להשיג אותה, אז האישון יתרחב. אבל זה לא מאוד מדויק למיטב ידיעתי לגבי עמדות, לגבי כמה אני מחבב או לא מחבב דברים, זה יותר קשור באמת למוטיבציה הרבה או לעניין באופן כללי. יש הבעות פנים. אנשים מסתבר הם מחייכים עם חיוכים בלתי תת-ציפיים פחות או יותר. כלומר, אם אתם תדעו מסתבר ששרירי החיוך יכולים לזוז בלי שאתם תדעו שאתם מחייכים, וזה כאשר אתם רואים גירויים חיוביים. זה ממצאים שפה ושם מוצאים, לא הרבה מאוד, כי זה מאוד קשה להשתמש בזה, אבל אני עוד מעט אדבר על זה קצת, אבל בעיקרון הראו שאפילו חשיפה יש פה פעמיים דברים תת-ציפיים, אפילו חשיפה לגירויים תת-ציפיים שהם חיוביים או שליליים, הפעילו שרירי החיוך או איזה שהם שרירים שהם הפוכים לחיוך, ואפשר ככה לדעת חיוביות ושליליות. לפני שאני אעבור לבעיה עם זה, יש עוד משהו שלמדתי לאחרונה עליו, פחות או יותר. דבר שלילי שלא מוזכר פה זה ה-eye startle response. זה אנשים ממצמצים יותר כאשר יש להם תגובה שלילית למשהו, אז אתם צריכים להבהיל אותם, כלומר צריכים שיהיה משהו מפתיע, נגיד איזשהו צליל מפתיע, ושזה יהיה שלילי ואז הם ימצמצו יותר, ומסתבר שיש גם איזשהו שריר מאחורי האוזן, שכאשר אתם מופתעים בצורה חיובית, כאשר יש גירוי שהוא מעורר והוא חיובי, אז הוא מופעל קצת, השריר הזה מאחורי האוזן.
זה די חדש, אני חושב ככה, עשור, 15 שנה, יש כמה מחקרים שעושים את זה, מחברים לכם פה אלקטרודות מאחורי האוזן, ומסתבר שזה הולך עם אפקט חיובי, זה ממש נחמד. האמת היא שלא הצלחתי למצוא את זה ביוטיוב, כי ממש קראתי על זה לא מזמן, ורציתי להבין איך זה נראה, ואני לא יודע. כלומר, אני מנחש שזה קשור, הכי קל לי לחשוב על כלבים. לכלבים יש הרבה מאוד הבעות עם האוזניים שלהם. אבל זה דברים שאני עוד לא מציין כאן, הם פשוט לא כך משתמשים בהם, ונכון שלא כך ברור מה השיטות מודדות. וזה גם בגלל הקטע שהרבה מהן הן רק קשורות לעוררות, ואנחנו לא יודעים עוררות חיובית או שלילית, ובדרך כלל כשיש עוררות אז אומרים, זה בעיקר שלילית, אבל יש אנשים אחרים שאומרים, לא, תראו, יש גם הוכחות שמראות שגם לגורמים חיוביים, גם גורמים חיוביים משפיעים על זה. וזה קיים, וזה פשוט כרגע אנחנו עוד לא מספיק מדויקים, ואני יכול להגיד לכם מניסיון אישי למה אנחנו לא מספיק מדויקים, אז אני בחיים לא התעסקתי במדדים האלה בעבודת דוקטורט שלי, אבל לפני שנה-שנתיים קניתי כזה דבר למעבדה שלי, ולקחנו סטודנט שינסה לשחזר דברים הכי בסיסיים בעולם, עם מוליכות אור, האמת היא שאין פה קצב לב, ונשימה קצת, שזה דברים שבספרות קצת מדברים עליהם, וכלום. לא הצלחנו למצוא כלום. למה לא הצלחנו למצוא כלום? כי זה נורא קשה, יש מלא דאטה, צריך לנקות אותו במלא דרכים. זה פשוט מאוד מורכב. זה נכון באופן כללי לכל המדדים המאוד רגישים האלה, כמו FMRI ו-EEG גם, אבל זה אומר שיש סף כניסה שהוא קצת קשה, ולכן הרבה חוקרים לא מתעסקים בזה. אני למשל, מתי אני אתחיל להתעסק בזה? אם יהיה לי פתאום איזשהו דוקטורנטית מאוד מוצלחים, שהחליטו שהם משתלטים על זה ולומדים את זה. כי אני נגיד בגבולות הזמן שלי כבר לא אלמד את זה, וזה מראה, למרות שזה קצת סתם מעשי לגביי, אבל זה מסביר למה כל כך הרבה אנשים מקבילים לי, שחוקרים המדות, לא משתמשים במדדים האלה. זה פשוט מסובך ועולה הרבה כסף. גם צריך לקצות אותם, שזה עוד הצלחתי, אבל אז צריך גם להחזיק אנשים שממש ינסו להבין את זה ולנתח את זה, וזה לא כל כך פשוט. ואם קוראים מחקרים, מגלים שזה באמת כל כך לא פשוט, שאנשים יכולים למצוא תוצאות הפוכות זו לזו. למה? כי יש הרבה מאוד החלטות שצריך לעשות. איך אני מנקה בדיוק את כל הרעש החשמלי שהיה לי, כי הכל נמדד בכל מיני פולסים חשמליים. מה הדרך המתמטית הנכונה לעשות כל מיני טרנספורמציות לחומר שמגיע אליי, לנתונים שאני אוסף. ובאופן כללי זה נכון גם לנוירו-אימג'ינג, אגב, כאילו FMRI וגם אפילו ל-ERP כיום, יש כל כך הרבה החלטות בעיבוד הנתונים, שהרבה יותר נפוץ למצוא נתונים סותרים, כאשר עושים ניסויים ודברים כאלה, כאשר אנשים מפרסמים ניסויים כאלה, בגלל שיש כל כך הרבה החלטות שאפשר לעשות בדרך. וזה ממש סיבה קצת, אתם יודעים, פרקטית שכזו, שבגללה זה עדיין לא כך מפותח. אני מניח שזה עוד ימשיך ויהיה מפותח, כי יש אלמנט אחד שכן דוחף לעשות את זה, וזה שאנשים מתלהבים מזה. יש התלהבות כללית, אם אני מוצא משהו במוח, אם אני מוצא משהו פיזיולוגי, אז זה אמיתי. אז זה נכון, האנשים האלה שמתלהבים הם האנשים שאומרים למה ילכו כספים. אז הכסף ישפיע בסופו של דבר, ואנשים יתחילו להשתמש בזה, ואני מקווה שזה באמת יהיה טוב יותר ויותר. אבל כרגע זה המצב, כן. ממש שינויים בקוטר האישון, אם האישון שאני מתרחב, למשל כאן אני מתרגש, אני לא אמור לראות פיזית שונה. האישון קשור... לא שמים לב לזה, בזה אני בטוח. אני לא חושב. אני לא... מה? הוא לא קשור למשל לכמות האור שנכנסת לדאלה? אני בטוח שהוא קשור, אבל אני לא יודע להגיד מה אני לא חושב שזה משפיע על גודל בגלל, וזה קצת דרך עקיפה להגיד את זה, אבל זה בגלל שאנשים חושבים באופן כללי שדברים חיוביים הם גדולים יותר, אבל זה לא נחשב להסבר של זה. אז לכן אני משער שזה לא ההסבר. כלומר שהאישון גדל, אם כבר הייתי חושב אם האישון גדל אז אולי... מה? כן, לא, אבל השאלה שלו היא אחרת, שאלה פיזית ממש, של האם הגדלת והקטנת האישון לא משפיעה על גודל האימג'. והאמת שאני פשוט צריך לשתוק, כי אין לי מושג. כאילו, ויש אנשים שיש להם מושג, אז חבל סתם שמרצה לקשקש. מישהו רוצה להגיד משהו? כאילו, סטודנטים מותר לקשקש יותר מלמרצים. בסדר. כן. מה לגבי תמיכות גוף, למשל, אם משלבים ידיים, אם זה אומר משהו? אני לא יודע. לא משתמשים בזה. בואו נתחיל בזה שכמעט לא משתמשים. לפעמים יש ניסויים שבהם אנשים מנתחים אינטראקציה ורוצים להגיד אם האינטראקציה נראה להם שהיה אינטראקציה חיובית או שלילית, ואז זה מאוד מאוד לא קבוע, זה לא עקבי. אני בניסוי המסוים הזה מספר לשופטים איך לעשות את זה, או אפילו אני אומר להם תצטרקו על הקלטות ותנסו לחשוב באופן איך שנראה לכם,
ואז אני בודק אם השופטים מסכימים וזהו, זה מספיק לי כמדד התנהגותי שכזה. אבל זה לא שיש קטלוג איפשהו שהוא אומר, יש התקרבות והתרחקות, זה קיים, אבל לשלב ידיים אני לא מכיר, שאנשים משתמשים בזה בחקר עמדות. התקרבות והתרחקות כן, יש אנשים משתמשים למשל, אני אראה לכם את זה עם תיק, ואני מתנצל בפני ההקלטה שעוד מעט לא ישמעו אותי, אבל הנבדק נכנס פה לחדר, והוא קורא לפני זה נגיד על טיירון. מה אתם יודעים על טיירון? שחקן כדורסל, אולי. מה עוד אפשר לחשוב? שחור, נכון. אתם יודעים על טיירון שהוא שחור. זה מה שהנבדק גם יודע, הוא קורא על טיירון, והוא משער שהוא שחור. למה? כי אתם לא פגשתם בחייכם הרבה לבנים בשם טיירון בארצות הברית, כן? ואז אומרים לו, אוקיי, קראת על טיירון, עוד מעט נמשיך את הניסוי, ותלך תשב איפה שאתה רוצה, טיירון כבר תפס מקום, ואז מה שמודדים זה, נגיד פה בשורה הזאת, איפה הוא יישב, איפה הוא ישים את התיק שלו, כן? איפה בוא נקרא לו, בוא נגיד שהוא לבן, האם הוא יתיישב פה, האם הוא יתיישב פה, או פה, ככל שהוא יותר רחוק מהתיק, ככה הטענה היא שזה עמדה קצת יותר שלילית. זה מין מדד התנהגותי שכזה, זה בדרך כלל לא נחשב למדד עמדה, אבל זה מדד שאמור להיות בקורלציה עם מדד עמדה. מה ההבדל? אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל זו התנהגות שמושפעת מעמדה איפה אני בוחר לשבת. עוד דרך לעשות זה סתם עניין מעשי. הרבה פעמים אתם יכולים לקחת נגיד 10 כיסאות מקופלים, נגיד הנה טיירון כבר לקח כיסא ועכשיו אתם לוקחים גם כן את הכיסא ובואו נמדוד אחרי זה שתצאו, אני אמדוד בממש סנטימטר לראות מה המרחק של הכיסא, איפה אתם יושבת את הכיסא לעומת איפה שטיירון יושב כרגע, ולא חייבים לעשות את זה רק עם טיירון, כן? אבל זה, אם יש לכם עמדה כלפי מישהו אז זה אמור להיות קשור, מרחק. ויש מי שעשה בווירטואל ריאליטי, גם כן, בהולנד הציגו מרוקאים, כאילו אבטרים מרוקאים, והנבדקים היו הולנדים, אירופאים, כאילו, כמובן גם הרבה הולנדים ממוצא מרוקאי, אבל שם זה היה הולנדים לא בני מהגרים נקרא לזה, ובאמת הראו שהעמדות הסמויות שלהם, ואנחנו עוד נדבר על מה זה עמדות סמויות, היו קשורות לאיזה מרחק הם בחרו לעמוד בווירטואל ריאליטי, הם כאילו לובשים קסדה ונמצאים בחדר כזה שהוא לא באמת קיים, והם אמורים, מה שהם אמורים לעשות זה לראות את המספר שכתוב על הגב של האבטר. וחצי מהאבטרים הם דמויי מרוקאים, כלומר דמויי מרוקאים, הם פשוט נראים תווי פנים מרוקאים, וחצי לא, ואז מודדים את המרחק ממרוקאים לעומת מאירופאים, בעלי חזות אירופאית כאילו, וההפרש הזה אומר שאנשים שנטו לעמוד יותר רחוק מהמרוקאים לעומת מהאירופאים, אז הם גם אחרי זה הראו עמדות שליליות יותר כלפי מרוקאים במדדים אחרים. אז מרחק, לענות לשאלתך, כן? אז תנועות גוף זה בעיקר מרחק. אוקיי. אז מדעים פיזיולוגיים לא משתמשים בהם הרבה. אבל כן משתמשים הרבה מאוד במטלות קוגניטיביות שמכונות implicit measures. אפשר לתרגם את זה למדדים סמויים. זה שם גרוע מאוד, כי הוא לא נכון מבחינה תיאורטית, ואנחנו בטח נבין את זה, אני מקווה, בשניים שלושה שיעורים הקרובים. וזה הרעיון. בואו נראה דוגמה. IIT זה המדד הכי פופולרי כיום. אולי אני אקדים ואומר, אחת הסיבות שאני מתאר את זה הרבה, זה פשוט כי זה תחום המחקר שלי, במידה רבה מאוד. התחום המחקר שלי, אני חושב עליו שהוא איך מתגבשות עמדות כלפי אנשים באופן כללי וקבוצות, אבל קרה שעשיתי הרבה מאוד מחקרים שניסו לבדוק דברים על implicit measures, אז באופן טבעי יש לי הרבה מאוד מה לדבר על זה. אוקיי, IIT זה המדד הכי פופולרי, הוא פורסם ב-98, כנראה שהוא הומצא אי שם ב-96. אתם כולכם כבר הייתם בחיים כשהמציאו את המדד הזה, נכון? כן. מה זה IIT? זה Implicit Association Test, מבחן אסוציאציית חבויות. פעם, כשהתחלתי דוקטורט שלי ב-2005 נדמה לי, אז הייתי צריך לתרגם אתר שמציג את ה-IIT, התנדבתי לתרגם אותו לעברית.
אז המילים זה המילים שאני בחרתי, כן? יכול להיות שהן לא טובות ואז אפשר לפנות אליי ואני אשנה אותן, כן? אבל מבחן סטטוס חוברת זה איך שאני בחרתי לתרגם את זה באותו אתר. אתם לא בדיוק מכירים עדיין את האתר, אבל אני אסביר עוד מעט. כן. אוקיי, אתם עשיתם את זה, חוץ ממי שלא עשה את זה ויעשה את זה. מה היה פה איך התחיל המדד הזה? אתם התבקשתם למיין מילים לשתי קטגוריות, פלסטינים או יהודים. יש לכם מקש ימני, מקש שמאלי. אם אתם רואים אחמד, אז הוא כנראה פלסטיני. אתם משתמשים במקש הימני בשביל למיין אותו. אם אתם רואים, אחרי זה אנחנו ממשיכים לבלוק אחר, אבל בואו לפני זה, אתם זוכרים איזה עוד גירויים היו? גירויים זה כאילו הפריטים בצורך העניין. איזה עוד גירויים היו בבלוק הזה? לא, בבלוק הזה. כאילו חוץ מאחמד. כן. דגל של ישראל, דגל פלסטין, ז"ל. פשוט פלסטין בערבית, נכון? כן. מה? אולי, לא. מה, לא לומדים בכיתה ט' לפחות שנה ערבית? אמורים. הבנתי. אוקיי. טוב, סתם, אני עשיתי 5 יחידות, אבל בסדר. מה היה ביהודים? אני פשוט לא זוכר, אני לא עשיתי את זה. דגל ישראל? אוקיי. אז אתם רואים פריטים והם שייכים לאחת מהקטגוריות, זה מה שקורה פה. ואחרי זה הבלוק הבא, הסיבוב הבא, הציג מילים חיוביות ושליליות, ומיינת גם כן שמאלה וימינה. אז הגיע הבלוק הראשון המשולב. מה קורה פה? כל פעם אתם רואים פריט אחד וצריכים למיין אותו לקטגוריה שלו. אז אם הוא שייך לקטגוריה משמאל, תמיינו עם המקש השמאלי. זוכרים מה היה המקש השמאלי? E. בדיוק, אז תשתמשו ב-E. אם אתם רואים עונג, אם אתם רואים... למה? אם אתם רואים נגיד דגל ישראל, מה אתם משתמשים? איזה מקש? גם כן שמאל. אז אותו מקש אתם משתמשים, למרות שזה יהודי, זה לא טוב. כן? ואם אתם רואים מילה בערבית, פלסטין בערבית, אתם ממיינים ימינה. אם אתם רואים את מילה שמתאימה לקטגוריה רע, אתם ממיינים גם כן ימינה. יש לנו רק 2 מקשים ויש לנו 4 קבוצות למיין אליהן. כן? זה הסיפור פה, זה הטריק, שיש לנו 2 קטגוריות שמשותף להן מקש אחד ו2 קטגוריות שמשותף להן המקש האחר. אחרי זה אני לא עושה צילום מסך כל כך טוב, אבל אחרי זה החלפנו את זה, יהודים היו מימין, פלסטינים היו משמאל, ושוב פעם אני במה שנקרא combined block, הרבה פעמים, כי יש לי את כל הקטגוריות combined, ועכשיו אם אני רואה מילה חיובית, ללחוץ על E, אם אני רואה פלסטינים, ללחוץ על E, אם אני רואה מילה שלילית, ללחוץ על I, אני רואה יהודים, ללחוץ על I. ככה זה נראה באופן סכמטי, זה הבלוקים. אתם רואים, הבלוק הראשון או החמישי, יהודים מימין, ערבים משמאל. ביניכם לבין עצמכם היו כאלה שבבלוק הראשון היה לכם יהודים מימין, ערבים משמאל, והיו כאלה שהיו להם בבלוק הראשון ערבים מימין ויהודים משמאל. בגלל זה כתוב פה 1 או 5. הכוונה היא שזה היה מניפולציה בין נבדקים, הסדר של הבלוקים, אני מקווה שאתם מבינים. השני, כולכם עשיתם רע טוב, ואז נגיד מי שבהתחלה עשה יהודים מימין, אז הוא עכשיו עושה יהודים ורע מימין, ערבים וטוב משמאל. לעומת זאת, מי שבהתחלה היה לו ערבים מימין, אז הוא עושה עכשיו ערבים ורע מימין, ויהיה פה יהודים וטוב משמאל. ואז אנחנו מחליפים. עכשיו אני צריך ללמד אתכם להשתמש במקשים האחרים לערבים ויהודים. אז אם מקודם היה לכם ערבים משמאל, אז עכשיו יהיה לכם ערבים מימין. אם קודם היה לכם ערבים מימין, אז עכשיו בבלוק 5 יהיה לכם ערבים משמאל. ואז שוב פעם אתם עושים בעצם את הקומבינציה ההפוכה. אז עכשיו ערבים ורע מימין, יהודים וטוב משמאל. אבל חשוב להבהיר את הקטע הזה של, אתם מבינים מה שאני מתכוון כשאני אומר 1 או 5, 3 ו4 או 6 ו7? אוקיי, כי לא הסברתי את זה טוב, אבל אתם הבנתם. מה עושים? נגיד שמה שאני עושה, אני מסתכל על ממוצע זמן תגובה. אז נגיד שיש לי פה נבדק, וכאשר היו לו יהודים ורע וערבים וטוב, ממוצע זמן התגובה שלו היה 870 מילי שניות. ולעומת זאת, כאשר הוא היה צריך להשתמש בערבים ורע ויהודים וטוב, כאילו היהודים וטוב חלקו מקש, ערבים ורע חלקו מקש, אז הממוצע תגובה שלו היה 720 מילי שניות. אז הוא היה יותר מהיר, כאשר ערבים ורע חלקו מקש ויהודים וטוב חלקו מקש. מה זה אומר? זה הנחה של סקוף. זה הנחה שכשאתה צריך לעשות עיבוד שהוא הפוך לאינסטינקט שלך, התגובה שלך תהיה תלכית. כן, זה מאוד מורכב להגיד אם זה קשור לסטרופ או לא, בדיוק, אבל... זה קצת כמו אדום שכתוב בכחול.
כן, אבל כרגיל את נורא מדלגת, אנחנו צריכים קודם כל לעבור את השלבים הפדגוגיים עד שנגיע על מה בדיוק קורה שם. אז איך הייתם מפרשים את הדבר הזה? שיותר קל, כשאר את הערבים במשהו רע ותגידו משהו טוב. ככה מפרשים את זה בדרך כלל, שיותר קל לי שהערבים ילכו עם רע ויהודים ילכו עם טוב. כאילו, בהשוואה בשני הצימודים האלה, זה הצימוד שיותר קל לי. זה בעצם הפירוש הכי פשוט. מה זה אומר? אז יש מי שיגיד, האיש הזה מראה העדפה אוטומטית ליהודים על פני ערבים. זה אחד התרגומים, הוא מראה העדפה אוטומטית. מה זה אומר? אומרים שיש לו עמדה, והיא מופעלת בצורה אוטומטית, והיא מין העדפה ליהודים על פני ערבים. רק להסביר איך מחשבים את הציון מזה, אז כיום מאוד מאוד מקובל לעשות אחד מינוס השני, אז יש לי את ההפרש, אז ההפרש הוא, ככל שיש הבדל יותר גדול במה שהולך לי ביחד, אז יהיה לי הפרש יותר גדול בזמני התגובה, ואז אני מחלק את זה, זה לא כזה חשוב, אני מחלק את זה בסטיית התקן. זה אומר שאנשים מאוד איטיים, אז יהיו להם הפרשים יותר גדולים, אבל גם יהיו להם סטיית תקן יותר גדולות. אז מחלקים את זה בסטיית תקן, ואז אנחנו רואים, הנקודה היא כזאת, שאנשים מאוד איטיים ואנשים מאוד מהירים, למרות שאם תהיה להם אפילו בדיוק את אותה הפרש באסוציאציות, עדיין החבר'ה האיטיים יהיה להם הפרש יותר גדול. פה הממוצעים של זמני תגובה, אבל אם נחלק את זה רק בסטיית התקן של האיטיים והמהירים, אז הכל יתאזן שוב פעם. מה שחשוב באמת להבין זה שמזה נוצר איזשהו מין ציון, שנה במינוס 2 ל-2, ובמקרה הזה 2 יגיד שיש לכם, שאתם יהודים טוב וערבים רע הולך הרבה יותר, מתאים לכם הרבה יותר, מקושר הרבה יותר טוב אצלכם מאשר יהודים ורע וערבים וטוב. מינוס 2 ו-2 זה בעצם ערכים תיאורטיים, בדרך כלל לאנשים יש בין מינוס 1 ל-1, כש-0 זה כאילו נחשב לעין העדפה, 1 זה העדפה מאוד מאוד חזקה, אין כמעט כאלה דברים, 1 במקרה הזה זה יהיה ליהודים על פני ערבים, ונגיד בשנה שעברה כשעשינו את זה, אז היה בכיתה, היו משהו כמו 120 אנשים, זה היה 113 אנשים, וזה היה הממוצע שלהם, 0.8. מה זה 0.8? אז נגיד, אני אגיד לכם על לבנים שחורים, העדפה של לבנים על פני שחורים, נלך רק על לבנים, זה נגיד מקסימום מגיע ל-0.5, אולי 0.6 בציון. אבל זה היה הכיתה הקודמת, מה איתכם? יש לנו אותך? כן. זה אתם? אותו דבר. אתם מאוד דומים לכיתה שעשתה את זה בסמסטר שעבר, 0.81. אני לא רואה כאלה דברים כשאני עושה, אני עובד רק, בעיקר עם נבדקים אמריקאים. שחורים לבנים, יש איך אנחנו אומרים את זה? אני חושב ממש גיי סטרייט. מה עוד יכול להיות? אני לא מצליח לחשוב על עוד דברים, אבל שום דבר לא מגיע לרמה שיש לנו פה עם הערבים יהודים, וזה נכון, אני גם לא בודק אף פעם שום קונפליקטים שיש להם. אני לא יודע איך אמריקאים ערבים. נכון, נכון. זה נכון, אני אומר ערבי, אבל בעצם אני צריך להגיד פלסטיני. אוקיי, זה השערה מעניינת, אם יהיה לי זמן אני אשנה את זה לשנה הבאה ואני אספר לכם. אבל אני לא, האמת היא אני לא אספר לכם, אני לא חושב שזה ישפיע כך, כי הרבה פעמים עשיתי, בדרך כלל הייתי עושה ערבי יהודי, רק בכיתה משום מה בחרתי ערבי פלסטיני, כי יהודים פלסטינים, אני יודע למה, עשיתי את זה, כי... מה? כן, למעשה, מה עשינו ב-IT? עשינו ישראלים? לא, יהודים. אוקיי, אז... אני מבין למה עשיתי את זה, כי לא הרגשתי בנוח כל כך, פה כן הרגשתי, כן, אבל ב-IT עצמו, העדפתי להגיד איזה ערבים מדובר, אבל אפשר, בואו נגיד זה ככה, מניסיוני זה לא משנה. מניסיוני, ערבים לא פתאום יגרום לדבר הזה לרדת, זה יהיה בדיוק אותו דבר. כן. במקרה הזה, זה לא אפילו אינטראקציה, זה השאלה אם יש אפקט בעצם. אם יש אפקט סדר, ורוב הסיכויים שיש, ואנחנו נראה את זה בשיעור הבא. זה לא מוכיח, כי עשינו ממוצע מעבר אליכם. לא, אבל הוא משנה את הדברים, ממוצע אפקט סדר. השאלה היא מה הוא משנה? הוא משנה את הממוצע, אבל
הוא משווה את הממוצע של כל אחד מכם, אבל לא של הממוצע שלכם, כאשר אני עושה, כשיש לי, הוא מסביר לי שונות מסוימת, אבל הממוצע הוא לא מסביר לי, כי אם אני עושה קאונטר בלנס, אז זה הממוצע של כל החבר'ה, של כל האנשים. אם עשתה יותר נבדקים בצד הזה, נכון. נכון. בוא נגיד שעם ה-113 שהיה להם 0.8, אז אני פחות חושש שזה העניין. לצערי לא הבאתי פה, אין לי גם את האלה שלפני שנתיים, אבל אני מבטיח לכם, זה לא מאוד שונה מה-0.8. ותראו, פה היה לנו 113 אנשים, אתם הייתם 52 אנשים, זה ממוצע פחות או יותר. הניחוש שלי, וזה גם לא סיפור כזה גדול, כן? שיש העדפה ליהודים פני ערבים, והיא העדפה מאוד חזקה. אתם יודעים, אנחנו בקונפליקט עקוב מדם עם הפלסטינים, אנחנו יכולים אפילו לחשוב שהם לחלוטין צודקים בכל דברים, ובכל זאת, זה לא שאין לנו נגיד חשש מפלסטינים, גם אם אנחנו, אני מניח, כן, רוב היהודים יש חשש מפלסטינים, בוא נגיד זה ככה, זה לא מפתיע כל כך שליהודים תהיה איזושהי העדפה ליהודים, כן, אפילו לא צריך להגיד שזה משהו נגד הפלסטינים בעיקר, כי הלכתם יהודים נגד מול פלסטינים, אז זה לא, אבל מתודולוגית אפשר לתהות לגבי אפקט הסדר, ותהו, אני יכול להגיד זה כזה דבר. דבר ראשון, זה לא משפיע על הקורלציה, כן? כלומר, אז אנשים פתאום הם הולכים נמוך, הולכים גבוה, אבל אם יש מספיק נבדקים, ובדרך כלל משהו כמו 60 זה מספיק נבדקים, אז אפילו הם נגיד מפצלים את שני התנאים, מוצאים את אותן קורלציות בדיוק. כלומר, השונות היא עדיין בעיקר, השונות בין האנשים, חוץ מהסדר שהוא לא קשור, שהוא כאילו מין, כאמור, הוא counter balanced, אז הוא לא משפיע על הקשר בין המשתנה הזה לבין משתנה נוסף. אז נגיד, אפשר לבדוק את הקשר בין, זה היה בשנה שעברה, את הקשר בין הציון ב-IIT ומה שאנשים דיווחו על העדפה גלויה ליהודים על פני הערבים. אז בדרך כלל מוצאים משהו יותר טוב מזה, אני חושב אצלכם נגיד מצאנו נקודה 40, זה קורלציה לא רעה, במקרה שמדובר בערבים יהודים. אנחנו נגיע בשיעור הבא למזרחים אשכנזים ואז יהיה סיפור אחר. אני עוד לא ראיתי את התוצאות למזרחים אשכנזים, אבל אני יודע מה הן תהיינה, פחות או יותר, למרות שאתם גם לא כזה מדגם גדול. בכל מקרה, בשנה שעברה זה קצת הפתיע אותי שלא הייתה בכלל קורלציה בין ה-IIT לבין מה שאנשים דיווחו, והשנה זה כבר התאים יותר למה שהייתי מצפה. יש פה קורלציה מסוימת, אין כמעט מישהו שאומר שהוא מעדיף ערבים, וגם אלה שאמרו שמעדיפים ערבים, במקרה יצא להם, בדרך כלל, מישהו אחד יצא לו IIT מתחת לאפס, כלומר, שבאמת אולי טיפה העדפה, בעצם שום העדפה בין ערבים פלסטינים ויהודים, ובמקרה הזה, יש פה שני אנשים שאמרו שהם מעדיפים פלסטינים על פני יהודים, אבל בעצם הראו העדפה ליהודים על פני פלסטינים. זה יכול להיות מקרי כמובן, זה בסך הכל שני אנשים, אבל זה המשמעות של הגרף לפחות. וזו קורלציה סבירה. מה הקורלציה הזאת מספרת לנו? היא קצת אולי תומכת בטענה של אנשים שאומרים שה-IIT קשור לעמדות. שמה שהם יודעים ב-IIT קשור לעמדות. כי יש לנו קורלציה בין מדד עמדות, שזה מה אנשים דיווחו על כמה הם מחבבים ערבים וכמה הם מחבבים יהודים, פלסטינים ויהודים, ו-IIT, והציון ב-IIT, אז זה הוכחה מחזקת. זה אומר שזה משהו שקשור לעמדות. בדרך כלל אנחנו לא נמצא קורלציה מאוד מאוד גבוהה, עוד מעט בעצם אנחנו נגיע לשלל הקורלציות הקיימות, אבל עצם זה שיש קשר מספר לי שיש קשר בין עמדות לבין מה שנמדד ב-IIT. אפשר להגיד אולי יש משתנה שלישי שמשפיע על שניהם, אבל אין לי ספק שזה קשור איכשהו לעמדות, בזכות הקורלציות האלה. עכשיו, מה שהתחלתי להגיד מקודם זה שיש אתר אינטרנט, פה אתם רואים את הכתובת שלו, ויש אתר אינטרנט למעשה הוא הוקם כבר ב-98. מה שקרה זה מי שהמציא את ה-IIT זה טוני גרינוולד, הוא עובד באוניברסיטי וושינגטון, והוא עשה את זה בעיקר בעזרת סטודנט שלו בשם מזרין בנאג'י, שהיא קיבלה עבודה בייל, והמונחה שלה הוא עבד בייל, כלומר אחד התלמידים הראשונים שלה, בריין נוסק, עבד בייל, ובייל יש בעיה. קצת מצחיק להגיד, בייל יש בעיה, יש כמה בעיות, קר נורא שם, וזה נמצא בניו הייבן, שזה מקום נורא מגעיל, אבל בעיה אחרת שאקוטית הרבה יותר, זה שאין הרבה נבדקים. אין להם נבדקים, שזה באמת הדבר הכי נורא שיכול להיות לאוניברסיטה, שאין להם כל כך הרבה נבדקים. אם אתם רוצים להיות פסיכולוגים מצוינים, לכו לאינדיאנה, נכון? כל אחד רוצה להיות באינדיאנה, אוהיו, עשרות אלפי סטודנטים לוקחים מבוא לפסיכולוגיה כל שנה. יש ממש הרבה נבדקים, זה לא המזל, זה לא מה שקרה בייל. אבל אותו סטודנט, הוא ידע קצת לתכנת
אז הוא עשה אתר אינטרנט, שבו אפשר לעשות IIT באינטרנט. ולאט לאט זה התחיל להתפרסם יותר ויותר. האתר הזה, הוא פיתח אותו יותר ויותר, עם השנים הוא נהיה פרופסור בעצמו בווירג'יניה, אוניברסיטת וירג'יניה, ששם אני עשיתי דוקטורט, ולפני שהגעתי, אולי אני אסביר, אבל האתר עצמו הפך למין אתר שנותן הרבה מאוד מבחני דמו. אז אם אתם תלכו לאתר בלי הישראל שם, אתם תמצאו שאתם יכולים לעשות IIT, שחורים לבנים, אמרתי מקודם גיי סטרייט, שמנים רזים, זקנים צעירים, רפובליקנים דמוקרטים, אני משער, הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות שם, והרבה אנשים עושים את זה, כי מכרו את זה קצת, בלי, אולי לא מאוד אחרי זה, אבל זה כאילו מבחן את עצמך, האם אתה גזען בלא מודע, נגיד. ככה הציגו את זה, וכמו שאתם תגלו בהמשך השיעורים, זה לא כל כך מדויק, אבל ככה הציגו את זה, והיו שנים שזה היה מאוד מאוד מפורסם. אני זוכר, אתם זוכרים, הייתה פעם סדרה King of the Hill, זו סדרה מצוירת, אז רואים שם את הדמות עושה בדיוק את זה באתר, ובודקת אם הוא בעצמו גזען או לא, ומאחוריו יושב בחור שחור ומחכה לראות מה יצא. החוקרים שהמציאו את זה היו מתארחים הרבה, אופרה, ווינפרי, CNN, כל הזמן. הנקודה היא שיש מלא נבדקים. אנשים מגיעים לאתר הזה כל הזמן בשביל לבדוק את עצמם, או סתם לשחק משחק, ויש עשרות אלפי אנשים ביום שעושים את זה. בישראל יש אז כשאני הלכתי לשם, עוד דבר שהם עשו, הם אמרו, בואו נתרגם את זה לכל השפות שיש, שיוכלו להגיע לזה מכל העולם. אז כשאני הלכתי לעשות דוקטורט בווירג'יניה, תרגמתי את זה לעברית. בעברית אין לנו כל כך הרבה נבדקים, עדיין יש לנו משהו כמו נגיד 1,000 בשנה אולי, או 500 בשנה, זה לא כל זה גרוע. ושם יש לנו מבחן אחד ייחודי לישראל, אולי 2 כיום, זה אשכנזים מזרחים, IIT של אשכנזים מזרחים. אתם עשיתם משהו אחר, עשיתם שיטה אחרת, לא IIT, אבל אנחנו עושים IIT אשכנזים מזרחים, ויוצא 0.5. זה הממוצע של אשכנזים מזרחים, העדפה לאשכנזים על פני מזרחים, תתפלאו לשמוע, וסתם השוואת ממוצעים, זה יותר ממה שאנחנו מוצאים לבנים שחורים בארצות הברית. המזרחים אשכנזים, אפשר להגיד אולי זה משהו דמוגרפי, אולי יש יותר שחורים שהולכים לאתר שלהם בארצות הברית, אולי שבעיקר אשכנזים שהולכים לאתר שלנו, כי הרי זה מדגם שאנחנו לא נוגעים בו, אנחנו לא יודעים מי האנשים האלה, אבל זה סתם שתדעו, מוצאים מאוד מאוד חזק, מאוד בקלות, בגלל זה אני גם בטוח שגם המדד השני שאתם עשיתם, אנחנו נמצא העדפה, נמצא אסוציאציה חזקה יותר של אשכנזים עם טוב, מאשר המזרחים עם טוב, וזה מה שמוצאים כאן, דברים קצת נחמדים. אתם יכולים לשאול רגע מה עם המוצא שלי, איך הוא קשור לזה, אז הנה זה נבדקים מהאתר, אשכנזים מגיעים ל-0.7 משהו, העדפה שלהם של אשכנזים מזרחים, מעורבים, כלומר אומרים חצי, העדפה של 0.6 משהו, מזרחים, העדפה לאשכנזים 0.5 משהו. עכשיו, את זה צריך לסייג, המפלגה שמנצחת אצלנו באופן גורף, כל פעם שאני בודק, היא מרץ. היא המפלגה הגדולה ביותר באתר. אז זה לא בדיוק האנשים הכי מייצגים בעולם, אולי זה מזרחים קצת משתכנזים, כן, אם אני משתמש בסטריאוטיפים. אבל זה האפקט שאנחנו מוצאים, ושימו לב מה זה העמודה הזאת. מימין יש לנו כאן את העדפה באקספליסיט. מה זה אקספליסיט? זה כאילו שאני שואל אתכם באופן ישיר, מי אתם מעדיפים? מזרחים או אשכנזים? אז הנה, באמת המזרחים מראים, המזרחים, זה האפס, זה קו האפס של האקספליסיט, הם מדווחים על העדפה קטנטנה למזרחים לפני אשכנזים, אבל ב-IIT יש להם אסוציאציה חזקה מאוד שהאשכנזים טוב ומזרחים הם רע. ובאופן כללי אתם יכולים לראות עם ככה שהאקספליסיט יורד הרבה יותר, גם אחד פה במקרה הזה האמת שזה הרבה יותר נמוך מ-0.7, אבל לא ניכנס לזה כרגע. זה משהו שגורם לי לחשוב, באמת נחמד שיש לנו במדינת ישראל לחוקרי פסיכולוגיה חברתית, כי האשכנזים מזרחים זה יופי של קבוצות תוכן, זה יופי של קבוצות לחקור את האסוציאציות שיש איתן. אני לא רוצה לקרוא לזה עמדות, אבל בשבוע הבא אנחנו נדבר על השאלה. אתם רואים, זו תהיה השאלה בשבוע הבא, מה הייתי מודד? כי מאוד קל להגיד, אנשים כיום כשהם מרצים אומרים, מה שאנחנו רואים כאן זה העדפה אוטומטית לאשכנזים על פני מזרחים. ואנחנו נדון בשאלה האם זו אכן העדפה אוטומטית לאשכנזים. ביי.